שהקדוש ברוך הוא יברך אותם בגמר החתימה, שיהיה כולם חתימה טובה. ויהיה רצון שיהיה להם רפואה שלמה. גם בנימין בן שחלה, דוד בן רבקה, נג'יה בת נעימה, יעקב בן נג'יה, ויצמן בן נג'יה, וטובה בת נעימה. וכל חולה, ברוך בן רינה, שמואל בן... עובדיה יוסף בן... ברטה, שמואל מרסל בת אילנה, מרסל בת... מימי, רפואת שלמה, רפואת הנפש, רפואת הנפש, יצחק בן סוליקה, רפואת שלמה, רפואת הנפש, שמואל בן מור,
בן מור. דיאנה בת ליביה. אלנה. אלנה רפנה להם. אלנה רפנה להם. אלנה רפנה להם. זכות. הושענא רבה, וזכות חביתת הערבות, וזכות כל המצוות שעשינו יעמוד לעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולה קרובה במהרה בימינו. שנעלה לירושלים בחגך והיית שמח ושמחת בחגך והיית שמח הקדוש ברוך הוא ישפיע שמחה כל השנה כולה. אדם לא צריך להתכנס לדאגות, לא לעצבות ולא לחשוב על כל מיני דאגות. הקדוש ברוך הוא יסיר, כשאדם מסיר את כל הדאגות ומשליך את זה על הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו רק שמחות כל השנה. אבל אם אדם חושב על כל מיני דאגות, מה יהיה, איך יהיה, אז זה לא טוב. אבל כשהוא סומך על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מסדר אותו כל השנה, יהיה לו שמחות. יהיה רצון שלכולם יהיה רק שמחות, צורות טובות, יהיה רצון רפואה שלמה, פרנסה טובה, זיווגים הגונים וזרע של קיימם. לכן יהיה רצון ונאמר אמן.